הלו? אבא, זה המנהל שלך. מה? שיט, תגיד לו שאני לא כאן. אוקיי. הוא לא כאן. יופי, ועכשיו תגיד לו הוא מת. מה? לא, ארי... כן, ההלוויה תהיה מחר ב3. לא, ארידור, לא, תגיד לו שאני נסעתי לסופר. כלומר, לא, הוא נסע לסופר. אלוהים, משמור, עכשיו תגיד לו... אוקיי, בסדר, אני יודע שאמרתי שהוא מת, ואז הוא קם לתחייה, אוקיי? לא, ארידור, לא, באמא שלך, תפסיק לדבר ותקשיב לי. מי מדבר ברקע? ובכן, שיט, תגיד שהדלקת את הטלוויזיה. אבא שלי הדליק את הטלוויזיה. לא, אל תגיד שאני הדלקתי את הטלוויזיה. כלומר, אבא שלי הוא טלוויזיה. לא! אני הדלקתי את הטלוויזיה. פשוט תגיד לו שאני אתקשר אליו אחר כך. רגע, אבא שלי עכשיו לידי והוא אמר לי שהוא יתקשר אליך אחר כך, אוקיי? אלוהים משמור, אתה צוחק עליי? זאת אומרת, אני צוחק, הוא ידבר איתך עכשיו ככה. לא! זאת אומרת, לא. אני לא כאן. הוא מת. לא, אני בחיים. אבל הוא חזר לחיים. אבל אני לא כאן. אבל הוא מת שוב. ארידור, תפסיק להגיד שאני מת, אני פה לידך. לא משנה, הוא כאן, אתה רוצה לדבר איתו? לא, אל תגיד לו שאני כאן. לא משנה, הוא מת שוב. תנתק את השיחה, ארידור. וואו, תפסיק לצעוק עליי. אתה מבין שאתה צועק על ילד בן 8 שהרגע ראה את אבא שלו מת איזה 14 פעמים היום, כן? בבקשה תנתק כבר. אתה יודע, אולי במקום לצעוק על יתומים בני 8, היית פשוט בא להלוויה של העובד שלך, אתה יודע שהוא אהב אותך, כן? לא, למה? אני לא אוהב אותו. זאת אומרת, הוא לא אהב אותך, הוא היה מאוהב בך. תנתק את הטלפון! זאת אומרת, ביי. אין בעד מה?